לממשלה ששחררה מחבלים והקפיאה את הבנייה ביהודה ושומרון. מה הקווים האדומים שלכם? קודם כל, בזכות העמידה האיתנה של בנט ושמפלגת הבית היהודי, נמנעה הפעימה הרביעית. לולא בנט אז היה אומר, זה הקו האדום שלי, היו משחררים גם מחבלים ישראלים. אולי כדאי להגיד את זה אז, קודם. בסדר, יכול להיות שעשינו טעויות, אנחנו חדשים, אנחנו לומדים, אבל אני חושבת שדווקא המפלגה שלנו עשתה סוויץ' אדיר בנושא שחרור המחבלים, בין אם זה האולטימטום הזה של בנט שעבד, בין אם זה החוק שלי, חוק למניעת שחרור מחבלים, ובין אם זה החזרת משוחררי עסקת שליט לכלא, גם זה היה בזכות הבית.